שאלו חברי ועדת חינוך. חברים, נעים בעינייך? נעים. הכנסת, נאה בעינייך? נאה. היישוב, נאה בעינייך? נאה. גש בי איתנו. לא תחשב. מדוע? שבט מעלות זה פני מדי. כולם יודעים לחבר איתו לראה, ונשמעים כמו טנק יורד. ולבנות שהן בכלל אין על מה לחשוב, חיות בסרט עוד ורוד. ואיך השגלנית, בעלת אבני הזהב, עם שבט של ילדים שלא יודעים מה זה טל. אמרה והלכה. ביום ראשון לאחר שבוע או שבועיים, הגיעה תמר לבדוק מה המצב בינתיים. הלכה לסניף לראות מי נוכח, ומצאה את שבט מעפילים למצב בגלל. בוא נלך לפגשים המונות בתחנה. יאללה, אחי, בוא נלך. ספי, זה רק מהמם, קניתי לו ביוטי קר. איך, דוחק! יאללה, בוא נלך לפגש עם הבנים בתחנה. וואו, אחי, ראית את הפורט החדשה? אחי, זה איך מטורף. בוא'נה, אחי, רב מה מפנק, אחי. חברים. בוא נלך לחגוג בשיפור! כזה שאלתי כאילו כזה, הלכנו ואז שאלתי, וואי, זה אחת ההצעות, אם לא אומייגאד, זה כזה רומנטי. נכון, איזה חמוד שהוא הציע לי כזה, וזה היה בהפתעה. אוקיי. גם אני אוהבת אותך. שאלו חברי ועדת חינוך. חברים, נעים חבר'ה, שקט. תראה במיקרופון. חברים, נעים בעינייך? נעים. בית הכנסת, נאה בעינייך? נאה. היישוב, נאה בעינייך? נאה. אם גש בי איתנו. לא, לא אשב. מדוע? איך אשב אני, הדוסית הצדיקה, עם חבורה של בנים שמסתובבים בלי כיפה? אמרה והלכה. פה אנחנו בתחרות עם צורי כסלו ניצח 40 פעמים את כל האנשים, והוא יעשה יש לנו את יחזקאל ניצח 25 פעמים, הוא שמח והוא גדול, הוא הולך לעשות את זה 1, 2, 3 והצורי עברו 4 ימים, ולשבת הגיעה בחורה חדשה להתקהלות, ושמה רעות. על מנת לראות את מהלך השבת בצדיק המושבת. טוב, אז המסר הוא שצריך לסחוף אחריכם את כולם לטובה ולקחת על עצמך את האחריות. בנות, אולי תהיו בשקט, אולי תלמדו מהבנים. צודק, אנחנו לא נבין את המסר. תסבירו על הרב נחמן ביאליק. אופן, רגע חנונים. טוב, אז אני רק כדי שנדבר. הרב נחמן ביאליק כמובן. וואלה, הרב נחמן ביאליק. טוב, הוא היה איש טוב. אוי, בדיוק נגמר הפעולה.
השער הסגור כדי לראות אם החלון באמת שמור. טוב, תקשיבו, אי אפשר להמשיך ככה, איפה כולם? אלה, איפה כל הבנים? כן, מה זה אנחנו תמיד מגיעות ראשונות? מה את רוצה ממני? אני כאן. די, זה חייב להיפסק, נמאס כבר, אנחנו באות כל השבץ, ולנו זה חשוב, והבנים האלה, כל החיים שלהם זה רק כדורסל. נמאס כבר, אי אפשר לעבוד ככה. היית היום בה, בפעילות בנווה חנה, היה שיא השווה. כאילו, הרב רונן והרב חניה כאלה שווים. היה שיא השווה. מה נראה לך שאתם ככה מאחרים? תקשיבו, אנחנו במשבר. אני אומר לך, רסמי, את מגזימה. טוב, תמשיכו, לי יש לבחר ללמוד עליו בעוד שבועיים. טוב, תקשיבו, יש לי רעיון. אני אקח את האחריות על הסניף, ואתם תעשו מה שאני אומרת. מי בעד? יאי, מה זה החינוך הזה? מה אתה רוצה? ענף, תגיד פה. יאללה, אני אומרת לך, ולמה הסווה שלך סגור למעלה זה כזה חסר סטייל? אני לא מצליח להוריד אותה, לבשתי חולצת כמו מידה 14, ואני לא מצליח להוריד אותה. ולענייננו, אני חושב ש... אוקיי, אז שלא. אם אתה תתחיל עכשיו לנו כאן, אנחנו לא נצא מזה. אני חושבת... יש רעיון, פה נמצא אחד, תמיד חכם, צנדלים בגרביים, רק לעשות לו קצת סגר בסניף. איזה מצפה וזה נעליים! ודרך אגב, צבי, סחטן על הנעליים. מילה אחרונה רבה, יהיה תמיד ישלץ. אני אומר לך מילה משהו פיצוץ. שאלו חברי ועדת חינוך. בית הכנסת. נעים. בית הכנסת, נעים בעיניך. נעים. שוב, נאה בעיניך? נעים. אם כך, שב איתנו. לא. מדוע? איך אשב אני? מגניב והחסון. רואה שאתם מדריכות שלא יודעות מזה לפרון. אמר והלך. שמעתי מגיע לסניף עוד שנייה איזה דבר יצור, מפלצת, מפחיד, משהו אש, אין דברים כאלה. אחי, מהצפון מדברים על זה, אתה לא מבין? ענק! מה שמעתם? ראיתי את זה, איזה פחד. מצטער, זה ענק, משהו עצוב כזה קודם! ראינו אותו, דופקים ספרינט! אוקיי. אבל במקלטים מאחור החפל, הספרייה הישנה, אנחנו בורחים לשם תוך שנייה. יש לנו מקלטים? אני לא יודע אם זה עומד, אבל ננסה. ספרינט אבל. עבר חודש, חודשיים, 3, ולסניפנו היקר לא הגיע ישועה. בבוקר בהיר בין שבת לראשון, הגיע יעל לראות אם יהיה לה איפה לישון.